בכלל, המורה, כיבוד אביהם, כבוד אביהם, זה כאשר אנחנו מכבדים אותם במעמד שיש להם. ולכן, אם באה עכשיו למשל, הכלה, או אפילו הבת באה עכשיו לבקר את אמא שלה בבית, בצהריים, לקחת את הילדים. לבת אסור לשבת במקום הקבוע של האמא בבית. האמא יש לה מקום שיושבת בשולחן, אסור לבת לשבת במקום של האמא, או במקום של האבא, או הבן. מגיע לארוחת צהריים ככה, הוא יושב באיפה שמתחשק לו. איפה שמתחשק לך, כן. במקום מיוחד של אבא יש לו בבית, אסור לך לשבת. זה נקרא מורה כיבוד אביהם. בין אם הבת מגיעה להורים, בין אם הבן מגיע להורים, אם יש לאבא ואם מקום קבוע שהם ישבו בדרך כלל, ברוב הפעמים, אסור לשבת שם. הוא הדין, אם הבית לא גדול, ועכשיו הם באו ככה לצהריים, והבת או הבן רוצים לך לישון צהריים. אסור לישון בחדר של אבא ואמא, או במיטה של אבא או במיטה של אמא. יש בזה מחלוקת. בכל מקרה חייב לבקש רשות. אמא, אני יכול לישון במיטה? זה מיטה של אמא, מקום קבוע של אמא, או מקום קבוע של אבא. חייב לבקש רשות. אם לא, חס ושלום, עובר על מצוות כיבוד אביהם. מקום קבוע של אבא או של אמא, צריך בזה רשות מאבא ואמא. זה נקרא מורה כיבוד אביהם. לא מתחשבים, יושנים ויושבים איפה שבא להם. גם את הילדים צריך ללמד. באים הנכדים, אסור לשבת, זה מקום של סבא. לא לשבת שם. זה מקום של אבא. זה לא מיוחד לו. למדים אותם. למה? זה כיבוד אב ואם, או כבוד סבא וסבתא, בחיים טובים ושלום.